שלא לא, לא לטרודים בדברים אחרים, להתכונן לחג, אישי הקטנה להתכונן לחג. על מי חצות ועל היום, איזה יום זה יוצא השנה? ערב פסח? שני. יום שני, מחצות ועלה לא עושים מנחה, ולא שקוראים זה כמו שבת, ונגיד מאחר שהם מתפרסים, תפירת בגדים, אם שהיא נתפור עם ההלכה, לא מחצות ועלה בערב פסח, ודברים כאלו, בניית רעיתים, אבל ניסה לשום מקום, משהו ארעי כזה, איפה אתה מה? אפילו להסתפר גם בסור, להתגלח מותר, דברים ארעים יותר, זה דברים יותר קבועים, בסור, בשביל להיות מול לחג.